שיצטרף אלינו, אנא המתינו ביחד וכבר מתחילים. תודה רבה. צהריים טובים לכולם, תודה לכולם שהצטרפתם אלינו לוובינר, אחד מסדרת הוובינרים שאנחנו מקיימים בסקטור ההייטק. היום נתמקד בהתנהלות נכונה של חברות ישראליות הנסחרות בנאסד"ק. אני ניר ייני, שותף מוביל סקטור ההייטק בפירמה, נארח היום את שותפיי ואורחים מקצועיים נוספים. כמה הערות אדמיניסטרטיביות. הראשונה, אם יש הערות או שאלות לאורך הוובינר, אני מבקש ומעודד, תשתמשו בתיבת הצ'אט. אנחנו נעשה לה מוניטורינג, שמטרה היא לתת מענה והתייחסות לאורך הוובינר או בסופו. דבר שני, המצגות שיועלו בוובינר עצמו יועלו אחרי זה לאתר שלנו ויהיו נגישות לכולם ונוכלו איתכם. אז רציתי רק להתריע מראש. אז מה מחכה לנו היום? יש לנו ארבע הרצאות TED, הרצאות קצרות, כל אחת בנושא אחר. הראשונה תהיה על סיכונים פיננסיים ורגולטוריים. אחרי זה נעשה הרצאת טכנולוגיה מהמבט המשפטי. משם נמשיך לזווית המיסויית ונקנח בהיערכות לדרישות הנאסד"ק בהיבטי ה-AG. בטרם נתחיל בהרצאות עצמם, אני רוצה לפתוח סשן אחד על אחד עם דוקטור אורי גייגר, שותף מייסד אקסלמד. כמה מילים על אקסלמד, בטרם אורי יעלה. אקסלמד, קרן השקעות בתחום הטכנולוגיה הרפואית שמנהלת מארצות הברית. הקרן עצמה השקיעה מאז הקמתה מעל 30 חברות בתחום הטכנולוגיה הרפואית בישראל ובעולם. אקסלמד משקיעה סכומים של עד 100 מיליון דולר בפעילות ה-Buyout שלה, בסכומים נמוכים יותר שמדובר בחברות צמיחה כמובן. הקרן הנוכחית השקיעה מעל 7 חברות, או כבר ב-7 חברות שאחת מהן נמכרה ואחת כבר הונפקה. נשמח אורי, אם תוכל להצטרף אלינו, אורי מצטרף אלינו בבוקר שלו בחוף המזרחי. בוקר טוב, תהיו טובים. שמח שהצטרפת אלינו, תודה רבה. לשיח בינינו, שלי ושלך, על הדרך שמנהל את השיח, אורי, זה שאני אשאל אותך שאלות, כל פעם שאלה בנפרד, אתן לך את הזמן, את האפשרות לענות, לתת לשתף מהידע והניסיון שלך ככל האפשר, וכמובן אם יהיה הערות שאלות של הצופים אז נעביר אותם אחרי זה באופן. ברשותך נתחיל. אז אורי, השאלה הראשונה, סיכונים שאתה כיושב ראש וחבר בדירקטוריון בחברות ציבוריות בנאסד"ק רואה מול העיניים והדרכים להתמודד איתם, לרבות סיכוני סייבר סקיוריטי, אשמח לשמוע דעתך.
קודם כל, תודה ניר על ההזדמנות. אנחנו עובדים, רק במילה ברקע על הקשר, אנחנו עובדים עם GT ישראל, עם לא מעט חברות דווקא בארצות הברית, זאת אומרת שזה משהו קצת מוזר, חברות אמריקאיות. מרבית החברות שלנו הן חברות אמריקאיות, חלקן ציבוריות, חלקן פרטיות. יחסית לשוק הישראלי הן חברות גדולות, הן כמובן לא באמת חברות גדולות, הן חברות עם מכירות בדרך כלל בין 50 ל-100 מיליון דולר. ו-GT בהובלה של ניר הם האודיטור של מרבית החברות, לא הציבוריות, זה יותר מורכב על הפרטיות, ואנחנו מאוד נהנים מהעבודה, מקבלים איכות עבודה מהמדרגה הראשונה במחירים ישראלים, משלמים בדולרים ושקלים, שזה כמובן יתרון, וכמנהל קרן שעובד בארצות הברית זה אחד היתרונות שיש לנו, כי בסוף אף אחד לא אוהב G&A גבוה וכולם שונאים לשלם המון לעורכי דין ולאודיטורס. כמובן שלניר אנחנו אוהבים לשלם הרבה, אבל באופן כללי, אז רק זה הרקע, וסך הכל זו שיטה שעובדת מצוין. לשאלתך, תראה, הסיכונים העיקריים, אני משמש ושימשתי כדירקטור ויושב ראש בלא מעט חברות ציבוריות בנסדק. היום אני יושב ראש של חברה אחת וחבר דירקטוריון באחרת, זאת אומרת בשתי חברות ציבוריות, אבל בהחלט זה דברים שעשיתי כבר במהלך ה-15 שנה האחרונות. אז יש כמה סיכונים. הסיכון העיקרי שהיום אני מסתכל בחברות, בטח בחברות צמיחה, זה הסיכון הפיננסי, ולאו דווקא מההיבט של חולשות פיננסיות וכל הדברים שרואי החשבון וועדת הביקורת אוהבים לעסוק בהם הרבה. זה חשוב, אתה לא רוצה להיות באיזשהו מצב שיהיה לך חולשה או איזשהו ריסטייטמנט כמובן, אבל בשביל זה אני בדרך כלל מקפיד שיהיה לנו, וניר מכיר את הלקסים צ'רמן של האודיט קומיטי, שהוא שותף בכיר לשעבר באחת מהפירמות הגדולות, שיעבוד ביחד עם רואי החשבון והסמנכ"ל הכספים על מנת לחסות את זה. הסיכון הפיננסי זה הסיכון שיגמר הכסף. היום סביבת המימון מאוד מאוד קשה, עלויות חוב גבוהות, התרגלנו לסביבת ריבית אחרת בעבר, אבל היום חוב לחברת צמיחה זה בדרך כלל באזור של סופר פלוס 5 עד 7.5, זה אומר 12-13%, זה ריבית שוק אפור. אז החוב הוא יקר, וחוב גם צריך לשלם בסוף. לגייס לחברה, אפשר, חברה ציבורית כמעט תמיד יכולה, אבל זה יבוא בדילול, לפעמים זה מגיע, מעולם לא עשיתי את זה כי אני נגד זה, אבל הרבה חברות עושות גיוסים עם וורנס, כל מיני ירקות כדי להביא משקיעים. אז קודם כל לוודא שיש התנהלות כלכלית ופיננסית נכונה, והחברה תמיד יש לה מספיק מימון ולא מגיעה לקצה, כי אז הרבה יותר קשה. אז זה הסיכון המרכזי שאני מתמודד. מעבר לזה, הדברים האחרים יותר ברמה האופרטיבית, מה שאקסלמד עושה ואני באופן אישי מתמקד בחברות, זה שיפורים תפעוליים, ובנוסף הגדלת הצמיחה גם על ידי השקעה ב-R&D וגם על ידי רכישות חיצוניות, אבל יש המון כל הזמן ברמת התפעול, מאיך מתמודדים עם התחרות, איך משפרים את ה-supply chain. אנחנו חברה שאני עובד עם ניר, שהייתה ציבורית והפכנו לפרטית בסוף שנה, אנחנו מעבירים את כל הייצור מקליפורניה לקוסטה ריקה, זה ניר שור, זה הרבה יותר, לא ניר יני, ניר ב-N-E-A-R, וזה מוזיל, אנחנו נקבל כאן 10 בגדול, כ-10%, או 10 basis points לגרוס מרג'ין, שזה חשוב. עשינו את זה גם בחווה אחרת שניר עובד אליה, נקראת קיסטון דנטל, העברנו את הייצור מקליפורניה לקסריה בישראל, למרות שבדרך כלל לא חושבים על ישראל כמקום של ייצור זול, אבל זה ייצור יעיל יותר, יותר אוטומציה, וגם שם קיבלנו שיפור שמעל 50% בגרוס מרג'ין, במעבר מקליפורניה לישראל. אז הרבה מאוד בצד התפעולי, אבל כרגע בסביבת המימון הנוכחית, אני כל הזמן מסתכל על הבאג'ט, על הפרוג'קשן, על ה-P&L, ומקפיד שיהיה כסף. אין ספק, לגמרי סביבת הריבית הגבוהה, או העלות החוב הגבוהה הולכת להישאר איתנו, לפחות בזמן הקרוב. עוד בארצות הברית הם מתחילים לדבר על ירידת ריבית, אבל כנראה שייקח לפחות השנה הקרובה, כך שנגיע לשם. ולגמרי זה דברים שצריך לקחת בחשבון.
בוא ניקח קצת את הדיון לכיוון אחר, עולם הטכנולוגיה, טרנדים בעולם הטכנולוגיה, מעבר ל-AI, מה הייתי שמח לשמוע לנקודת מבטך בנושא? תראה, אני חושב שיש לא מעט טרנדים, וכמובן, למרות שאנחנו רואים קצת שינויים בשוק ההון בשבוע שבועיים האחרונים, והכוכבים קצת פחות זוהרים, גם בעולם שתומך ב-AI ו-Region AI, אז כמובן שהנושא החם ביותר זה Region AI, אבל זה נושא שכבר נדוש לדבר עליו, הוא נושא חשוב עם הרבה סיכונים. דברים אחרים, קוונטום קומפיוטינג זה עוד נושא שמתקדם, בעצם אפשר בעצם באופן אקספוננציאלי להגדיל את יכולת החישוב, במקום 0-1 בינארי אפשר לשים יותר בייטים ולהגדיל את זה, פחות רוצה לדבר על זה, כולם מכירים. ועוד נושא, אני דווקא אתרכז בשניים שרלוונטיים יותר לישראל לדעתי. נושא אחר שהוא מאוד, זה נושא כל ה-renewable energy וכל נושא החשמול, מהמכוניות החשמליות ועד הרבה מאוד דברים עכשיו שאנחנו רואים והולכים לאנרגיות נקיות יותר, ויש עם רמות יעילות במקומות מסוימים טובים יותר. שני טרנדים אחרים שישראל באחד כבר מובילה ובשנייה אני חושב תופסת מובילות, זה עולם הסייבר סקיוריטי והדיפנס. הסייבר סקיוריטי אנחנו מכירים, ומספר היוניקורן שצומחים בישראל הוא גבוה היום יותר מאשר בוואלי בתחום הזה, אז בהחלט אנחנו מעצמה היינו, זה התחיל עם צ'ק פוינט לפני הרבה שנים, אבל היום כמובן יש הרבה מאוד חברות אחרות, ומספיק מדברים על כל אחד ששירת בתפקיד שולי ב-8200, אז הוא היחידה הכי גדולה בצהל, הוא כבר כוכב, אבל בהחלט זה תחום. התחום האחר זה תחום הדיפנס. אני חושב שזה תחום שלכולם ברור שהימים שמדינות לא השקיעו בדיפנס נעלמו. זה התחיל יום אחד באוקראינה, זה ממשיך כמובן מה שקורה במזרח התיכון היום. למרות שמרבית הביקוש נובע דווקא ממה שקורה, אנשים רואים באוקראינה, הסכסוך כאן במזרח התיכון יותר נוגע לנו באופן אישי. ורואים השקעות עצומות בתחום. ולישראל יש כאן יתרון גדול, אנחנו לצערנו מעבדת נשק לא קטנה, עם הרבה מאוד משאבים לאומיים שמשקיעים בפיתוח טכנולוגיות בתחום, ועם כמה חברות גדולות, עשייה אווירית, אלביט ורפאל, אבל גם עד היום היה פחות סטארט-אפים, זה היה השלישייה הזאת שהיא עדיין כמובן מהווה את מרבית השוק. אבל יותר ויותר חברות בתחום הדיפנס, ובספציפית בתחום ה-UAVs, הכלים הבלתי מאוישים, היום קוראים לזה כטממים, אנחנו רואים אותם במגוון תצורות מהכלים הזולים שתוקפים בצפון בעשרות לפעמים, ועד כלי תצפית, תקיפה. מדינת ישראל הייתה חלוצה בתחום הזה, זאת אומרת, היו מל"טים לצילום כבר הרבה מאוד שנים, עוד בווייטנאם, בישראל ב-71 נקלטו הראשונים, אבל הכלים של זמן אמת הם בעצם המצאה ישראלית. התחיל בתדירן, כלי בשם סורק בשנות ה-70, ותעשייה אווירית עם הזהבן, והיום מדינת ישראל ביחד עם ארצות הברית הם המדינות שמובילות. ויש גם לא מעט, יש גם כנס שנקרא UAV בישראל שמרכז את התחום הזה, כנס שאת חברות מכל העולם מגיעות, והוא בעצם הכנס המרכזי העולמי, הוא מתקיים פעם בשנה בישראל. ולכן אני חושב שהתחום הזה הולך, הוא חם, יש היום, עדיין לא רואים חברות ישראליות, אבל יש כבר חברות אמריקאיות שמגייסות בשווים של 14 מיליארד דולר פרימני פרטיות, לא מעט הם יוניקורנס, ואני חושב שזה תחום חם שצריך לשים עליו עין. כן, מעניין מאוד, לא בתחום הביטחוני, אני מבין שבטח רוב הצופים על בשרנו אנחנו חווים את המציאות שהשתתה עלינו ולכניסה על כולנו. כולנו רואים את היוזמה ואת הטכנולוגיה הישראלית מתקדמת. אני רוצה עוד שני נקודות נכנסות בקצרה כדי לתרום לצופים שלנו לישראל ברגע. הראשון זה נושא הנושא שמדברים עליו פחות, לא רוצה לקבל תשומת לב, אבל אין ספק שאנחנו יכולים להגיע. וזה היחסי המולדת והמולדות. ולא פעם יש פה אתגרים, ואני בטוח שיש כאן דברים לייעץ, מה לעשות, מה כדאי לעשות. אשמח אם תוכל לדבר על זה.
קודם כל, יש כאן ניר הערה, ואני מקבל אותה, שלא שומעים אותך טוב. זאת אומרת, העלה כאן בצ'אטים, העלו את זה, אתה קצת פיידין, אבל אני אחזור. השאלה של ניר הייתה על יחסים בין הנהלה לדירקטוריון. וכן, זה בהחלט נושא מורכב, וכמי שבדרך כלל, אבל לא תמיד בעמדה של controlling shareholders, אבל אנחנו גם במיעוט בחברות נתקל בזה לא מעט. העצה הראשונה שלי, שקיפות מלאה. יש נטייה, והיא קיימת לצערי במרבית המקרים, חדשות טובות מגיעות מהר, חדשות רעות מגיעות לאט. כאשר קורים דברים טובים, מיד ההנהלה, אם זה המנכ״ל או ה-CFO, דואגים לדווח ולספר ולהגיד איזה יופי. אם קורות תקלות, מנסים לשפר עמדות, לפעמים מקווים שהדברים טיפה, זה יסתדר, נחכה כמה ימים, אולי אנחנו נצליח להתגבר, אולי יקרה משהו יותר טוב, וזה בסוף, כמו כל מערכת יחסים, האמון בין ההנהלה לדירקטוריון הוא בעצם הבסיס לכל יכולת עבודה משותפת והצלחה. אז הדבר הראשון, גם אם זה נשמע לכם פחות חשוב, להיות שקופים, לדווח, גם הדברים פחות טובים, אני חושב שזה מייצר יחסי אמון, ואז הדירקטוריון מרגיש הרבה הרבה יותר טוב עם ההנהלה וסומך עליה. אז זה העצה הראשונה שלי במסגרת מערכות היחסים האלה, וראיתי לא מעט דברים בהיבט הזה. דבר שני, אני חושב שנכון שהרבה פעמים חברי דירקטוריון הם נודניקים, ושואלים שאלות טיפשיות, אבל להיות סובלנים, בסך הכל להיות דירקטור, בטח בחברה ציבורית, זה תפקיד שיש בו גם אחריות, והם רוצים גם מתוך הרגשה אמיתית וגם מתוך כיסוי ישבן, לא רוצה להגיד את המילה, לשאול את השאלות, להיות סובלנים, לענות, ושוב, בהיבט הזה העצה שלי שהיא אפילו אם לתת יותר, גם אם זה נראה שלא בהכרח נדרש, עוזר על מנת לשמור אותם מרוצים, כי הם לא מקבלים תשובות, הם מתחילים לקרוס, הם מתקשרים ליושב ראש, אומרים, תגיד לי, מה זה הסמנכ״ל כספים, לא עונה לי כבר יומיים, ואיזה מין חברה זאת. זאת אומרת, אני שומע את התלונות האלה, אז לנסות להיות קשובים, לענות גם שזה נשמע תורדני, אבל הכי חשוב, לשמור על רמת אמינות. זה נכון, דרך אגב, כלפי הבורד, כלפי השוק, כאשר אתם מדווחים, ברגע שאתה מאבד את ה... שאנשים חושבים, הוא לא אומר לנו את כל הדברים, הוא מחכה, אז זה כבר בסיס פחות טוב. תודה רבה, אני מאוד מתחבר למה שאמרת, אני חושב שאני מתחבר, להיות ענייני, זה מאוד מעשה. נקודה לסיום, לפני שאנחנו נסיים את הסשן הזה, זה גם משהו בהיבט אחר, גם הניסיון שלכם, המעבר מחברה פרטית לחברה ציבורית, הוא דורש המון אנרגיות, המון סבלנות, המון מקצוענות. מה הייתי שמח לשמוע, מה יש לך לומר על הנקודה הזאת? כן, עברתי את זה גם כיזם שהנפיק חברה, והרבה יותר פעמים כמנהל קרן שעסק בהנפקת החברות בפורטפוליו, והיום זה כבר איזשהו משהו שהוא די עובד, אבל זה לוקח זמן לקבל את המיומנויות. הדבר הראשון הוא, צריך לוודא שמוכנים להיות ציבוריים. נכון שיש איזשהו, גם למשקיעים וגם לחברה, רצון להיות חברה ציבורית, אפשר לגייס יותר כסף, זה יותר שקיפות, זה יותר נותן לגייס עובדים, כדומה. אבל הדבר הכי חשוב זה שהחברה תהיה מוכנה. תהיה מוכנה זה בעיקר שיש לה יכולת טובה to project את העתיד. זאת אומרת, כי בסוף השוק מתמחר את החברה גם על פי העבר, אבל בעיקר על פי הציפיות לעתיד. והחברה אמורה לדעת לתת תחזיות ולעמוד בהן, או אפילו לעשות קצת יותר טוב. וחברות שמפספסות או שיש להן הרבה מאוד תנודתיות ברבעונים, עדיף שיחכו. יש הרבה יתרון בלהיות חברות פרטיות גם, אפשר בוודאי לבנות דברים ותהליכים ארוכי טווח. אז הייתי אומר, קודם כל, לא לרוץ. הדבר
הדבר השני בתוך התהליך הזה הוא באמת לבנות את הצוות הנכון שיהיה מעורב בהנפקה. זה כמובן כולל את רואי החשבון ועורכי הדין האמריקאים והמקומיים, אבל הסינדיקט, בסוף גם הסינדיקט שאתה מרכיב הוא גם כרטיס הביקור שלך. אם אתה לוקח, אם יש לך סינדיקט חלש, אז גם השוק ככה מסתכל עליך. אבל צריך להתאים את הסינדיקט לחברה, זאת אומרת, הסינדיקט הכוונה לחתמים שמלווים את החברה להנפקה. גם אם להצליח לקפוץ מעבר לפופיק ולהביא את ג'יי פי מורגן לחברה קטנה, אבל שלא תקבל את תשומת הלב המתאימה, זה גם לא מצוין. אז צריך לראות שגם החתמים מתאימים באמת לחברה, לגודל שלה, ושיש בתוכו אנשים שהחברה חשובה להם. וזה לא רק החבר'ה פה בישראל, זאת אומרת, אם זה בנק אוף אמריקה, אם זה יורם או רועי בג'יי פי מורגן, או כל אחד מהחבר'ה שמנהל את הפעילות פה בארץ, הם בטח יהיו שגרירים של כבוד, אבל הם בסוף לא עושים את ההנפקה, אלא הצוות המקצועי פה בארצות הברית. אז לוודא שיש שם צ'מפיון שהחברה באמת חשובה לו והוא מתכוון להשקיע בה, ולבנות תמהיל נכון בין הבולג' ברקט, בין הבנקים הגדולים שיש להם בלנס שיט שיושבים בצד שמאל למעלה, לבין בנקים קטנים יותר ומחויבים ורעבים יותר, כי מרבית ההנפקות של חברות הישראליות הן לא הנפקות של חברות שביום שהן יוצאות הן שוות 10 מיליארד ומגייסות 2 מיליארד, זה הנפקות קטנות יותר, ולכן חייב להיות תמהיל נכון בין ה... אלה שיושבים בשמאל למעלה, הבוקראנרס, לבין סך הכל כל ההרכב של הסינדיקט כולו. כן, יופי, תודה רבה. באמת שזה טיפים מאוד מאוד חשובים. לא פעם לנו הישראלים, אני אומר את זה קצת בצורה כוללנית, אנחנו אוהבים את לרוץ מהר, ויש פה חשיבות להיות מוכנים, לא ישר לרוץ קדימה, אלא לצאת כשמוכנים. וכמו שאמרנו מאורי, לקחת את הטים, את היועצים, את האנשים הנכונים שיהיו איתנו בזמן הנכון. אז אורי, אני רוצה להודות לך המון על הזמן שלך איתנו היום, ועכשיו אנחנו נעבור להרצאה הראשונה של שותפי ישראל גבירץ. ישראל שותף בפנקני ניהול בקרה, מומחה בניהול סיכונים, וביקורת פנים בגופים פיננסיים וחברות נסחרות בארץ ובחו"ל, ליווי של חברות מזכיות. ישראל, במה שלך. אז קודם כל, ניר, תודה. אורי, תודה גם לך. סקירה יפה, מחכימה, מעניינת, אני מעריך את זה. אז כמו שניר הציג, שמי ישראל גבירץ, אני שותף בפנקנה, מתמחה בעולם של הביקורת הפנימית, ניהול סיכונים, פרויקטי בקרה נוספים כאלה ואחרים, מלווה הרבה שנים מגופים פיננסיים, חברות ציבוריות, חברות נסדקאיות, ואני יעביר עכשיו איזשהו מצגת, אבל החשיבות היא לאו דווקא במצגת, אלא אולי בטיפים שאספתי עבורכם, מתוך מטרה לנסות ולקלוע לאיזשהו מכנה משותף רחב. ראינו את הציבור שנרשם לוובינר, וחשבתי ללקט היבטים מסוימים בניהול סיכונים של חברות הסדקאיות, שיתאימו לכולכם ויאפשרו לכולכם אולי להגן על עצמכם יותר טוב, למנוע תקלות ולהיות יותר מוכנים לאתגרים כאלה ואחרים שעומדים לפתחכם. אז הנה, אני רק אשתף את המצגת, נקבל איזשהו אוקיי מניר שכולם רואים, ואני אצא לדרך. אוקיי, אני מבין שרואים את המצגת, אז אפשר להתקדם. הנושאים שרציתי לדבר איתכם הם מגוונים במספר תחומים, חלקם בעולמות הפיננסים, חלקם בעולמות הרגולציה. המכנה המשותף הוא עולמות ניהול הסיכונים, במיוחד לחברות שנסחרות בחו"ל. נדבר כמה מילים על נושא של מעילות והונאות. אני גם משתדל להיות ספציפי ולהרחיב בסצנריו מאוד מאוד מסוים ש... הרבה חברות רב-לאומיות נתקלות בו לצערנו.
אני אחר כך נדבר על נושא של סקרי ציות בתוכניות ציות, תוכניות אכיפה פנימי, מי שיש כאלה שאוהבים לקרוא לזה ככה, נושא של מניעת שוחד ושחיתות, נדבר על היבטים של ניהול מזומן, הרבה מהחברות סיימו הנפקה, יושבים על קופת מזומנים, מנהלים תיק השקעות, אני אתן מספר דגשים מהניסיון יחד עם החברות, איך להתמודד עם זה ואיך לנהל את זה בצורה מיטבית, לאו דווקא מעולם של ניהול השקעות, אלא מעולם של ניהול הסיכונים. ונדבר לסיום, נרחיב על היבטים של זרימת מידע מחברות בנות, או לפעמים זה יחידות עסקיות שבזורות ברחבי העולם ומדווחים למטה, אולי כמה דגשים על מה חשוב לתת את הדעת כשבונים את המנגנון הזה בצורה נכונה. נתחיל מהנושא הראשון, נושא של מניעות והונאות. תראו, כידוע לכם, אנחנו מערבבים כאן שני תחומים שונים, מעילות והונאות. אני לא רוצה להיות דווקני או לדבר הרבה על מושגים ועל מתודולוגיות, מה ההבדל בין מעילות, מה ההבדל והונאות, אבל בסופו של דבר אנחנו מדברים כאן על היבטים, או שמישהו מנסה להתחזות, מישהו חיצוני לארגון מנסה להתחזות ולהצליח להוציא כספים ומשאבים מהארגון בצורה של, בדרך של מרמה, או שהם הונאות אפילו פנים ארגוניות שבדיווחים, בדיווחים כספיים, בדיווחים למשקיעים וכדומה. בכל מקרה, המשותף לכל לעולם הזה שנקרא מילות והונאות הוא הצורך במיפוי שלו. זאת אומרת, אם אנחנו לא נמפה את הסיכונים ואנחנו לא נזהה את הסנריואים הרלוונטיים, את התרחישים הרלוונטיים, לא נוכל להתמודד עם זה. אנחנו כנראה לעולם לא נצליח למנוע בצורה הרמטית מעילות והונאות, עובדה, עם כל השכלול של השוק וכל המתודולוגיות שהתפתחו, יש מעילות ויש הונאות חדשות לבקרים. אני יכול להגיד, אני לא עובר חודש, אני לא מקבל טלפון מ-CFO, CEO, איזשהו צ'רמן שמטלפן ואומר, עקצו אותי. ולכן, הניסיון שלנו, הדבר הכי חשוב זה העלאת מודעות. בסופו של דבר, בלי העלאת מודעות, אנחנו מכירים את זה, היום כולנו יותר מעולמות של הסייבר, הרבה אנשים כאן, בטח מהמשתתפים, נחשפים לאותם לומדות שמנסים להרגיל אותך לא ללחוץ על הכישורים, לא להתפתות אחרי כל מיני אס-אמסים, ולדעת שמנסים להוציא ממך מידע וכדומה. הנושא של העלאת המודעות הוא בפתחו של הכלי שלנו למניעת מעילות והונאות בארגונים, במיוחד בארגונים רב-לאומיים. אני, מעבר לתפיסה ולקונספט שאני מציג פה, אני הייתי רוצה לייחד אולי כמה מילים לתופעה מאוד רווחת. אני מניח שחלקכם מכירים אותה, חלקכם אולי לצערנו אפילו נפלו בה, אבל אני הייתי רוצה אולי לחדד כמה אלמנטים ולדבר גם על איך מונעים אותה. אני מדבר על מה שמכונה היום פישינג בעולמות של תשלומים. אני אצייר כאן ציור מאוד מאוד פשוט, ואז אנחנו נרד אולי קצת יותר לעומקו. הסיפור הוא שיש איזשהו האקר שמתחכה לספק, וברגע שספק שולח לחברה החשבונית לתשלום, הוא מתחזה לאותו ספק, לאותו אישות משפטית, שולח מייל, אומר, תקשיבו, בהמשך לחשבונית שקיבלתם זה אתה, החלפתי את מספר חשבון הבנק, אנחנו נופלים לפח הזה, משנים את מספר חשבון הבנק של המוטב, ומבצעים העברה לאותו האקר ולא לספק האמיתי. זה יכול להתרחש בכל מיני וריאציות, יש גם מכנה משותף לחלק מהמקרים, בדרך כלל זה תשלומים לחשבונות בחול, פחות תשלומים לחשבונות בארץ, למרות שגם בארץ זה קורה, ובדרך כלל זה מדברים על תשלומים גדולים, הם לא מבזבזים את זמנם אותם האקרים, הם מתפרנסים כמו שצריך, הם לא מבזבזים את הזמן שלהם על תשלומים של כמה אלפים בודדים, אנחנו מדברים כאן על תשלומים של מאות אלפים. אני רק אגיד, כדי שלייצר את התשתית הזאת צריך שני דברים. צריך לקנות איזשהו דומיין מאוד מאוד דומה לדומיין של הספק. אני מראה כאן איזושהי דוגמה שבדולרים בודדים קונים דומיין, לקחתי כאן את הדומיין של הפירמה שלנו, של גרנט טורנטון, שהוא מסתיים ב-gt.il.com, ואני מראה שאפשר לקנות בנקל
בצורה מאוד פשוטה, ודומיין שנקרא gt-makav.il.org, ואני בקלות יכול להתחזות לאותו ספק ולנסות לשנות את מספר חשבון הבנק שלו. שינוי של מספר חשבון הבנק הוא גם לא כל כך מסובך. חלק מהבנקים לא מבצעים הצלבות בין השם המוטב למספר החשבון. הרבה פעמים פותחים חשבון על שם מוטב מאוד מאוד דומה, ומאוד מתקשים לעלות על הקאץ' הזה. אני רק אראה לכם דוגמה מדוחות כספיים של חברה נסדקאית, שפרסמה material weakness בהיבטים של אותו אירוע פישינג שהיה להם. זאת אומרת, הם מתארים כאן שהבקרות הפנימיות לא הצליחו למנוע תשלום של 165 אלף דולר לאותו ונדור, אותו third party שהעבירו להם את התשלום, והם דיווחו על חולשה מהותית. אגב, מרבית החברות לא מדווחות על זה, בשני היבטים. קודם כל, היבט הבושה, לא אוהבים לגלות שנפלו בפח, אף אחד לא אוהב להגיד שהוא יצא פרייר ודפקו אותו, זה לא מהדברים שמסמכים לספר, אנחנו יותר אוהבים לספר על הצלחות, על חדירה לשווקים חדשים, הנפקה שהצליחה ופחות על האירועים האלה. והדבר השני, באמת שבמרבית המקרים אלה סכומים פחות מהותיים, שניתן, לא חייבים לדווח עליהם, אז מעדיפים להשאיר את זה מתחת לרדאר. אבל האירועים האלה קורים כל הזמן, אני נתקלתי באירועים של מאות אלפי דולרים, והדרך להימנע, אז אני חוזר להיבט הקודם שדיברנו עליו, קודם כל מודעות עם כל המחלקת הכספים, מי ה-CFO ומטה, למנהלת החשבונות או מנהל החשבונות שאחראי על שינוי פרטי הספק, יכירו ויהיו מודעים לפוטנציאל הזה של המעילות, זה כבר חשוב, כי ברגע שמתקבלת בקשה לשינוי פרטי חשבון, זה צריך להדליק את כל הנורות האדומות. אני אגיד שאחד הכלים הפופולריים להתמודד עם זה, הוא כלי פשוט אבל עובד, זה לא להמשיך את התקשורת עם אותו ספק דרך המייל, אלא להפוך את זה לתקשורת טלפונית, לטלפן לאותו ספק, ולוודא שבאמת אותו רפרנט שלך בספק, לשאול אותו, באמת אתם מחליפים חשבון בנק, זה באמת נכון, עבדנו איתכם הרבה שנים באותו חשבון, מה קרה? לפעמים זה לא ישים, הרבה פעמים זה חברות גם גדולות מחוץ לארץ, שקונים רישיונות, קונים כל מיני חומרי גלם ותצרוכות אחרות, וצריך לעבוד בשיטות אחרות, לנסות עוד פעם שהרפרנט בחברה שעובד עם אותו ספק, יפנה אליו בדרכים כאלה ואחרות, אף פעם לא לענות על המייל שמבקש את האישור, ברגע שתענו על המייל אתם מתכתבים עם ההאקר, עם הגנב, ולא עם הספק שלכם, ולכן צריך לדבר עם הרפרנטים במיילים חדשים, לאותם כתובות מייל שאנחנו מכירים מימים ימימה, ולנסות לתקף את בקשת השינוי מהיבטים נוספים. אני אציין לגבי נושא של תשלומים, יש מספר פרצות בנושא של תשלומים דרך המערכות הבנקאיות, לאו דווקא פרצות סייבר, כמו שאולי אתם יכולים לדמיין, שמישהו יכול להיכנס למערכת ולשדר, אבל לפעמים אפילו מתוך הבית, ופעמים מי שמקים את המוטב בתוך המערכות הבנקאיות, זה אותו אחד שיש לו הרשאת תשלום, וצריך לוודא שיש הפרדת תפקידים נאותה בתהליכים האלה. היום בלחיצת כפתור יותר קל לשחרר כסף מתוך המערכות הבנקאיות, וצריך להיות מודעים שמי שיכול לשנות את מוטב, את פרטי הספק, הוא לא זה שיכול לשלם, שיש מספיק בקרות על שינויים של פרטי ספקים, והעיקר, כמו שאמרתי קודם, נושא של העלאת המודעות. אם יש שאלות אני אשמח להרחיב, אני עובר לנושא הבא, וזה נושא של תוכניות ציות, חלקכם מכירים את זה, תוכניות אכיפה פנימיות, התהליכים האלה עברו גיור והגיעו לארץ לפני קרוב לעשור, הרבה פעמים אנחנו דווקא מוצאים אירועים שיש חברה שהיא נסחרת בישראל, ומחליטה גם לעבור להיות, להיסחר בנסדק, באירועים כאלה הרבה פעמים מוצאים את עצמנו עם תוכניות אכיפה לא מעודכנות. אנחנו נשארים עם הרגולציה הישראלית של הרשות לניירות ערך על פני הרגולציית סק, ואנחנו חוטאים פה למטרה.
אחד הבסיס של כל תוכניות אכיפה הם קודם כל לוודא שיש לנו באמת compliance program עדכנית שמתאימה לפעילות החברה ולרגולציה הרלוונטית, והדבר השני זה הדרכות של העובדים, הרבה פעמים זה הדרכות גם בדירקטוריון או בוועדות הדירקטוריון השונות ושל נושאי המשרה. ללא שני הרכיבים האלה, הסיכוי שתוכנית אכיפה תהיה אפקטיבית הוא יותר נמוך. גם אם יהיה לנו איזושהי תקלה, בבוא היום אנחנו נצטרך להוכיח ששני הפרמטרים האלה יתקיימו. מצד אחד יש לנו תוכנית אכיפה רלוונטית, עדכנית ומקיפה, ומצד שני שהדרכנו אותם. ואז גם אם יש טעות, אתה יכול לנסות להעמיד את זה לזכותך שהייתה רק טעות וזה לא היה בכוונת מכוון. אנחנו מדברים היום על תוכניות אכיפה שנמצאות בעולמות של מידע פנים, עבודת הדירקטוריון וועדותיו, דיווחים מיידיים, עסקאות עם בעלי עניין. כל העולמות האלה צריכים לקבל ביטוי בנהלים ובמדיניות של החברה. חשוב לרענן אותם בצורה תקופתית. זה לא אות מתה, לא עושים את זה פעם אחת וזה שוכב על המדף. יתרה מזו, ואולי זה הדגש האחרון שאני אתן, הרבה פעמים התהליכים משתנים פרסונות בחברה, ובפועל אחר כך שיש תקלה ומנסים להתחקות ממה היא נבעה, רואים שהנוהל כבר לא מתאים לתהליך העבודה בפועל, והדברים האלה צריכים לקחת בחשבון. אנחנו נעלה את המצגות בסוף, תוכלו להסתכל, יש מספר נקודות, הדברים הם well known, ואפשר לתת להם את הדעת בכל האספקטים השונים שמרכיבים את תוכניות האכיפה. אני רץ קדימה כי הזמן דוחק, הייתי רוצה לדבר בכמה מילים על נושא של מניעת שוחד ושחיתות. כבר בשנת 2009 ישראל חתמה על האמנה של ה-OECD בנושאים האלה, ואני מבקש לחדד, הרבה פעמים מדברים איתנו על שוחד ולא ברורה ההגדרה המדויקת. כשאנחנו מדברים על מניעת שוחד ושחיתות, אנחנו מדברים לפי הרגולציה המדוברת, הבינלאומית, אנחנו מדברים על שוחד לעובד ממשל זר, זאת אומרת איזשהו פקיד ממשל, לא אדם פרטי, לא בין חברות, בין חברות זה מהלך העסקים, תשלמו יותר, תהיו פחות אפקטיביים, אולי, אבל זה לא נחשב שוחד. אבל אם לדוגמה יש חברה שעובדת עם איזושהי חברת טלפוניה מקומית, היה לי אירוע שלקוח היה לו לקוח, שלקוח שלנו, של המשרד, היה לו לקוח חברת טלפוניה בדרום אמריקה, או שעובדים עם ממשלות, בין אם זה באפריקה, בין אם זה במזרח, והמטרה היא למנוע אירועים של שוחד של פקיד ממשל. זה המהות. וגם פה אנחנו מדברים על ארבע קומפוננטות, שאם נדבוק בהן, אנחנו מצמצמים את החשיפה לנושאים האלה. אחד, נעלי עבודה ומדיניות ברורה, מה מותר ומה אסור, בעיקר מה אסור, הדרכות והעלאת המודעות של העובדים, בעיקר בין אם זה אנשי מחירות או אנשי עסקים מטעם החברה שסוגרים את העסקאות, מוניטורינג, פיקוח שוטף על העולמות האלה, על ההסכמים מול אותם גופים לביצוע העסקה, ולא לוותר גם על הקומפוננט האחרונה, מתבצעת עסקה, לעשות ריוויו ספציפי של אותה עסקה, על מנת לנסות לחקור ולראות האם היה איזושהי התכנות למתן שוחד באותה עסקה. אלה הם מסוג הדברים שיכולים לטרפד ולסגור חברות. ישראל, משפט לסיום, אנחנו צריכים לסיים. להמשיך, בסדר גמור. אז אני אסיים בנושא של מדיניות של השקעות. הרבה פעמים חברות מוצאות את עצמם אחרי הנפקה, יושבים על הר של מזומן, בדרך כלל משקיעים את זה בצורה מאוד סולידית. אני רק מבקש להסב את תשומת הלב לכל מיני אירועי כשל שקורים, שהכל מתחיל מזה שלא בונים את זה בצורה נכונה. אין מדיניות השקעות כתובה ופורמלית שמאושרת בדירקטוריון, מומלץ גם אפילו למנות ועדת השקעות ספציפית שאליה ידווחו בצורה תקופתית, יקבלו דיווחים תקופתיים,
המדיניות הזאת צריכה להתבסס על תיאבון וסיכון שהחברה רוצה לקחת, בדרך כלל החברות לא רוצות לקחת, והנושא אולי הכי טריקי זה הנושא של גידור מטבע, להבין שמדיניות ההשקעה צריכה להתייחס גם לכל נושא של ההדג'ינג, לנושא של הגידור, לא משנה כרגע מה כלי הגידור, מה שחשוב זה להבין כמה צריכים לגדר, מה הקונספט, ולתת על זה את הדעת, טמון גם בזה עלויות, וזה צריך להיות חלק ממדיניות ההשקעה של החברה. ברגע שאתה מפרמל את הכל, השאלות כבר, אם הפסדנו, הרווחנו, הן מתחילות להיות השאלות המשניות, אלא השאלות האם אנחנו עומדים במדיניות ואם אנחנו רוצים לשנות אותה. בפעמים הדברים נעשים בצורה לא מספיק פורמלית, לא מספיק מדווחת ומנותרת, והדבר גורם אחר כך לקשיים וכשלים שהיו יכולים להימנע בנקל אם היו מפרמילים את זה בצורה מסודרת. זו הנקודה האחרונה, ואם יש עוד שאלות אפשר גם לכתוב בצ'אט, נתייחס לזה או עכשיו או לקראת סוף הסשן. ישראל, תודה רבה. זה היה חידודים מאוד מאוד חשובים, וחלקם טיפים שאני מאחל גם לכולנו שלא נצטרך לאחל לא נצטרך. כן. בסדר גמור, תודה ניר. נעביר אליך. דבר אחד, אנחנו עוברים להרצאה הבאה. עכשיו לבנג'מין וולטוך מההיבט המשפטי. בנג'מין הוא עורך דין, corporate וסקיוריטי, שותף בפרל כהן תל אביב וניו יורק, עם ניסיון של יותר מ-25 שנה, עם חברות ציבוריות בארצות הברית, בישראל, IPOs ו-SEC reporting. Benjamin, the floor is yours. Thank you very much, Nir. תודה רבה שאתם נתתם לי להצטרף לוובינר הזאת. I'm going to speak in English, because it's a topic in English and the law is in English. So let me tell you three words about Pearl Cohn. Pearl Cohn is a 200 lawyer law firm with the only Israeli law firm with offices in Israel, New York, Boston, London, and LA. And we do a lot of securities work. I did the SodaStream IPO, if that's one that many of you will recognize. We're also the biggest patent law firm in Israel. One point on Yisrael's excellent presentation is from the U.S. securities point. If you are a listed company, you have 4 business days in order to report a cybersecurity incident if that incident is material. And you're not the only one who gets to decide if it's material. The U.S. government can also be the one that decides that, yes, you need to report this. Let's start with the basics here. The basics are Form 8K. Form 8K tells you this is a securities law 1934 Act report that's required not in your annual or quarterly reporting. This is something that happens in between, okay? And so it says the following: if the registrant, that is your Israeli company or your company that's listed on NASDAQ, has a material definitive agreement, an agreement that you've signed that's important, let's call it, that's not in the ordinary course of business, then you need to disclose it, okay? That's the first thing. What is material definitive agreement? That's the question everybody asks. There have been court cases about it as well. It's an agreement that provides for obligations that are material to and enforceable against the registrant, or rights that are material to the registrant and enforceable by the registrant against one or more other companies. This is the big contract that you have. The SEC has given us a little bit more guidance, and they've said even if these contracts are not material from other points of view, there are 4 types of contracts that are always considered material. Contracts which your company is substantially dependent. What I like to say is that this is your big 5. The big 5 contracts, it's not a legal term, but that's the practical term. Any acquisition or disposition of property, if you're buying or selling property, plants, equipments for 15% of the fixed assets of the company, that's a number. The 15% number is a very good rule of thumb. If you're doing an M&A transaction, you're buying a little part of a business or something like that, 15% is the number that you should think about, and then you do need to disclose it. A material lease, your big offices, main offices for the company certainly are a material lease, but there are others. And then any agreements with executive officers, your officers, directors, the top, the C-suite, if you will.
Frequently asked questions about the agreement. Now, I'm going to get to in a moment when it's not an agreement, when you have a new product or a new development. We'll get to that in a minute. But we're talking right now about an agreement that's signed. So the question that's always asked is, what about a term sheet or a letter of intent? And the SEC in their telephone manual has actually said that term sheets and letter of intent are not enough, assuming that there are other documents that are expected. If you just call it a binding term sheet and don't expect to sign anything else, that is actually viewed as an agreement if it's material. The next question that we get a lot is, what about conditional agreements? And I'll give you an example for Big Pharma, for example. I don't know how many of you are in the medical side and how many on the tech side, but a Big Pharma, if you end up signing some sort of a strategic agreement where they give you some minimal sum up front, $25,000, $50,000, which is probably not material for most, even very small companies, but then they will have a milestone. And if you reach that milestone, whatever that may be, then they will give you a much larger size of a investment or a payment, usually in the millions. So that's a conditional agreement. So it is material if you hit the milestone. It's not material if you don't hit the milestone. Generally, though, conditional agreements do need to be inserted when even though the condition has not yet been hit, and that's just the way it works. If there is an agreement that may be important, like a rev share and a framework agreement, for example, you sign a rev share agreement on the tech side, as an example, with Microsoft, with Meta, Facebook, or one of the huge companies that could be worth, you know, $100. It could also be worth $100 million. So at that point, when you sign it, it's not material because you really don't know what your revenue is going to be at that point. You hope it'll be large. You're not required under this section to report it. When it becomes material, you can report it you can report it in your quarterly report, in the quarter that it became material. Okay, so that's the way that works. A general rule of thumb is if it's important enough to get board or shareholder approval, it's probably, that agreement is probably going to be here under item 1.01. Okay, so let's move on. Here's the other part of this. And for those of you who are within companies, this is the part that you don't like. Section 102 says if you terminate a material agreement, if it ends, not because it ends because it was a 12-month agreement and 12 months are up, not because if it's not renewed or something along those lines, but if the other side actually affirmatively terminates your agreement, then you're definitely able to, you have to report. Okay, sorry, I moved the slides on you. Okay. And that is a part that the CEOs and the companies don't like, right? Because if you sign a big agreement, it's going to be considered a material agreement. And if you, that agreement gets terminated, then you have to tell that to the market. And obviously that could have a negative effect on the market price of the stock. Okay, let's move on to the time. Time, 4 business days is the general rule. However, there are a couple of exceptions, and I put in here this nice little chart. If whatever transaction happens on Sunday, you have to report by the end of Thursday. Again, assuming that there are no holidays in between, and there's a list of federal US holidays that's available in NASDAQ and many other websites on the web. Okay, Monday to Friday, Tuesday to the following Monday, et cetera. Notice if you end up doing a press release, the 8K should go out, the 8K filing with the Securities and Exchange Commission should go out on the same day, generally together within a few minutes one way or the other with the press release. It's always preferable to do press releases either before or after the market and the 8K at the same time. I note that there's something called Regulation FD. Regulation FD means that if you tell your non-public information to somebody who is not subject to an NDA, that information needs to be publicized immediately, as well as you're supposed to, if you have a cyber breach, report that even in advance of the 4 days. Okay. Let's talk about item 801. And the numbers here in Form 8K, I know as
a lawyer, I never like to say, okay, I remember it's section one versus section two, but section 8.01 is the optional disclosure. And the reason why the 8.01 is a section that you should know which section you reported under is because there's no 8.02. As opposed to 1.01 and 1.02, when you have to disclose when there's a term, both a signing of an agreement and a termination of an agreement, in 8.01, you don't have that requirement. Okay. So, for example, if you end up signing a framework agreement, you can say that it's not material to the company until you actually have revenues. Obviously, every CEO believes that the revenues that they're going to have are going to be massive. That's what CEOs do. But if it doesn't reach the level of materiality when at the time you sign it, you can file it here under item 801, which is an optional disclosure, but you need to be careful. When you disclose it, you don't disclose that it could be a billion-dollar contract, which certainly could be, God willing. Or in the situation I mentioned earlier of Big Pharma, where they give you the small payment up front and see where you go, and then there's a milestone, and then there's the millions-dollar payment. In that situation, and in situations here in optional disclosure, you have to be very specific to explain, these are the things we agreed to, and this is fixed, and these are the things that will happen if we reach a milestone. These are, you know, what will happen if there's a conditional section, or these are things that we haven't yet agreed to or agreed on. And so you have to be very careful to make sure to provide all of that. Whenever you have a technological advance, I promise I talk about this as well. A technological advance, your product is now way better than it was. You've come up with the next widget that's part of the technology. You can put it here in the optional disclosure. A new features of your product, we were offering product A, we're now offering product A1, which is like product A, but it's better because. This is the type of place to put it. You are not required to file within the 4 days. However, you do need to file relatively promptly. So you can't hold these and say, well, I have all this good news. I'm going to wait 2 months until I do it. I have one client that said to me, well, we put in our 10K ABC, but it's really important news. So I'd like to do a press release in an 8K, you know, a couple of weeks later. Well, that doesn't work. And I'm going to explain why right now. And that is our friends at NASDAQ. NASDAQ has a rule, and NASDAQ's rule is not as in-depth as the 8K rules that I've just shown you, that says you must make prompt disclosure when you have material information that would reasonably be expected to affect the value of your securities. So if you were to come and reach the reasonable person on the street and say, okay, I've got a great new, fantastic new contract with Big Pharma or with one of the big tech companies, will that move my stock price up? You don't need to be a PhD student in order to figure out that, yeah, that's probably going to raise the stock price. So in that situation, you'd have to report it. Generally, by the way, under 801, if it's not a signed contract. Okay. One of the things that when looking at the NASDAQ rule is that FINRA, which is a U.S., it's an SEC-like, but not exactly, government organization that reviews these things. And they will call you up and they will ask. They will say, hey, you just reported that in the pharma context that you did a trial with three mice and they were cured by your pharmaceutical drug that you're producing. And then you reported that this is better results than the test you did 2 months ago or a week ago with four mice. How come you reported the three mice today and not the four mice yesterday? Is there a reason? Because obviously it looks like when you reported this, the price went up and then you want to do something else and you need your price up. That is something that they ask about, and certainly you can be penalized for. One note, if you are actually late on your 8K, not for everything, not for the immaterial agreements, but on some of the agreements, you could actually lose in some of those cases your eligibility to use a Form S-3 for an entire year, which means that if you need to raise money using a securities registration, you'd have to use the long form and not the short form. And companies obviously always like to use the short form when they can. I just wanted to also comment on something that Uri Geiger said earlier, which is the companies are racing. I have good news. My marketing guy just found something amazing. That's great.
You're racing to put out an 8K, 8.01, everything's terrific. You also have to remember that bad news also has to come out. And the idea that good news comes out fast and bad news we wait on, that doesn't work in the SEC context, okay? Okay, I'm gonna go on to the next slide because I certainly don't wanna take too much time here. Okay, some practical considerations. When you're thinking about whether you're going to file an 8K, you should think about it before you sign the agreement for a couple of reasons. One reason, of course, is that you might need the consent of the other party to the agreement, and they may need to look at the language. Very often the agreements say this. So you can't prepare it at the last minute and then send it to their lawyers and say, hey, we have to file this. So you should be doing this before, because 4 business days is not a very long time. Okay, I mentioned that board or shareholder approval is a good indication you're probably going to need to disclose this contract. Consistent practice. It's very important that you stay consistent. If you report every time you have a trial for 3 mice, then keep doing it. Don't skip some if they don't say exactly what you're looking for. Same thing on the tech side. If you tell about one new part of the product, A1, and now you do A2, you should be talking about A2 as well. Regulation FD, I mentioned, is if there's a leak of information or you disclose information to people without an NDA, you have to report immediately. A good tip is for a company to get together their legal counsel and come up with guidelines of which types of contracts are likely to be material. The big ones that are really out of the ordinary, like, you know, a merger and acquisition, that's easy. But what of your regular, I don't want to call them ordinary course, because if they're ordinary course, it's not material. But what of your often contracts do you do you need to report? And then you should also set up a process internally to do that. A couple of other quick practical tips. Number one, Form 4 filings, the same thing. You should prepare them before the sale actually takes place. Insider trading windows, the people inside need to know when they're allowed to sell and they're not allowed to sell, and should be very clear. 10b5-1s, which are trading programs that allow you to trade even if there is news out there, and that is something that should be provided in advance. Always make sure you have the filing codes of whoever needs to make the filing, the company, the Form 4s, have them ready, and the printers can actually check that they're working. When you have an annual or quarterly meeting, you should have a plan for when you're going to be ready, including with your accountants. And I know these accountants actually have a plan and they'll set you up. Fancane is a terrific accounting firm, and they will set you up so that you know your quarter ended the end of the month. And now here we're ready to go. On this date, we need our first draft, and then we need to work on our second draft. And that's how you go. The last thing is you should review your investor section of your website, because when things change, you forget to update it. Everybody of your own company should set up an email alert so that when your company files something or somebody files a Form 4 that they own shares in your company, you know about it. And the last thing is that you should always keep your eyes open for diversity boards, people that meet the diversity qualifications, because that's one of the big SEC topics these days. And I hope I came in on time. Thank you, Nir. Toda rabah. Toda rabah, Binyamin. Toda rabah. אנחנו מעבר אחד עוברים ליגאל רופא, המאסטר שמנצח על מחלקת המיסים שלנו. יגאל ייתן סקירה קצרה על אופציות לעובדים ותמריצי מס אקטואליים. אורי, יגאל, בבקשה. תודה, ניר. אני אשתף את המצגת. רואים את המצגת? כן, תודה. יופי. אז צהריים טובים, תודה לניר. אני אדבר קצת על כמה נושאים עיקריים בתחום המיסים שחברות שנסחרות בנסדק, ולא רק בנסדק, אבל נחשפות אליהן, כשאני בעצם אתייחס בעיקר לשיעורי מס או הטבות מבחינת שיעורי מס שחלים על חברות מהסוג הזה, וקצת נדבר גם על הקצאה של אופציות, מניות, הטבות לעובדים.
אז כשאנחנו מדברים על הטבות מס, אז בדרך כלל החוק העיקרי שבו אנחנו משתמשים זה החוק לעידוד השקעות הון בישראל, שהחוק הזה בעצם מאפשר בתנאים מסוימים, ועוד מעט אנחנו נדבר עליהם, להוריד את שיעורי מס החברות משיעור המס הסטנדרטי של 23% לשיעורי מס נמוכים של 16%, 12%, 7.5%, 6% ו-5%. הטבות נוספות שהחוק הזה מעניק לנו זה בעצם פחת מואץ ושיעורי מס מופחתים על חלוקה של רווחים של מפעלים כאלה. היום המפעלים בעצם נקראים מפעלים מועדפים, החוק הזה עבר כמה גלגולים של מפעל מאושר, מפעל מוטב, והיום זה מפעל מועדף. בנוסף להטבות המס, אז יש גם הטבות בדמות מענקים ותמריצים. במקביל לחוק לעידוד השקעות הון, אז אנחנו רואים שחברות מהסוג הזה גם בדרך כלל מקבלות מענקים של המדען, אם הם פונים למדען, ומענקים שונים לעידוד תעסוקה. אז בעצם על מה אנחנו מדברים? בגדול אנחנו מדברים על מפעל שהוא או מפעל תעשייתי, שעיקר הדרישות ביחס ל-Preferred Industrial Enterprise זה בעצם ייצור וייצור של מעל ל-25%. המפעל הזה, במידה והוא ממוקם באזור פיתוח א', שיעורי המס יורדים ל-7.5%, תזכרו, ממס של 23% למס של 7.5%, בשאר הארץ המס יורד ל-16%, ואם זה מפעל מועדף מיוחד, שזה המפעלים הגדולים, שזה היום אינטל וסודה סטרים, אז אנחנו מדברים על מס בשיעור של 5%, וכמובן פחת מואץ. דיבידנד שמחולק היום לבעל מניות מהותי, ואנחנו משלמים עליו מס של 30%, ושל דיבידנד ממפעל מועדף, שיעור המס יורד ל-20%, או שיעור מס יותר נמוך אם אנחנו מדברים על בעלי מניות שהם זרים, ואז שיעור המס יכול לרדת בהתאם להוראות האמנה. אז אתם רואים, יש פה הטבה מאוד מאוד משמעותית, המס יורד ל-7.5%, 16%, במקרים מיוחדים 5%, והדיבידנד במקום 30% או 33% ל-20%. אפשר לראות פה שעד הבית אנחנו יכולים להגיע לשיעורי מס שנעים בין 24% ל-33%. המפעל הנוסף הרלוונטי זה בעצם מפעל מועדף טכנולוגי, שם אנחנו לא צריכים ייצור, אלא אנחנו צריכים שם להעניק זכויות שימוש בידע או בפטנטים, וכמובן גם לעמוד בתנאי של ייצוא של 25%. גם כאן שיעורי המס יורדים ל-7.5% באזור פיתוח א', 12% בשאר האזורים. מפעל טכנולוגי מיוחד, שיעור המס יורד ל-6% וגם פחת מואץ. גם כאן הדיבידנד מחויב במס של 20% או ב-4% אם זה מפעל מיוחד. אתם יכולים לראות ששיעורי המס גם כאן עד הבית יכולים לנוע בין 25% ל-30%. אז זה בעצם הכלי העיקרי של חברות מהסוג הזה, אם הן יצרניות או אם הן מעניקות זכויות שימוש בידע. הנושא השני שאנחנו נחשפים אליו, כמובן ברמה של חברות טכנולוגיה, נסחרות וגם לא נסחרות, זה כל הנושא של תמריצים לעובדים, אופציות. אז ניסיתי פה לעשות איזושהי טבלה בנוגע לחלופות שונות של הענקה של תמריצים, אם זה הקצאה של מניות, הקצאה של אופציות, הקצאה של RSUs, ESPP ואופציות מותנות. יש פה קריטריונים שונים, ותמיד אנחנו כשלפני, בדרך כלל כשהתהליכים מתבצעים לפני הנפקה, יש פה שיקולים שונים של מה מחיר המימוש של האופציה, האם אנחנו עושים את זה עם נאמן או בלי נאמן, האם זה בתוך הכסף, מחוץ לכסף, ותנאים נוספים.
כשאנחנו מגיעים לשיעורי המס, אז בעצם הסעיף העיקרי שמטפל בהקצאה לאופציות לעובדים, זה סעיף 102 בפקודת מס הכנסה, שבגדול הסעיף הזה בתנאים מיוחדים מעניק מס של 25% להטבה של העובדים, במקום מס שולי של 47 או 50% במידה ואנחנו מוסיפים לזה את מס היסף. אז הסעיף העיקרי בעצם הוא סעיף 102, הוא בעצם מאפשר ללכת למסלול שהעובדים בו משלמים מס של 25%, החברה משלמת על זה בכך שהיא לא מקבלת את התשלום הזה כהוצאה, אבל ההטבה ניתנת לעובדים. זה בהרבה מאוד מקרים אנחנו רואים שהחברה מעדיפה לוותר על ההוצאה, מטבע הדברים כשהחברה יש לה, ובעיקר בחברות הייטק יש לה הפסדים צבורים, אז המרכיב של ההוצאה הוא פחות רלוונטי. במסלול של ה-102, במסלול הרווח הון, בעצם אירוע המס נדחה ליום שבו העובד מוכר את המניה או את המכשיר העוני, והחברה כמובן שלא יכולה לתבוע את ההוצאה. צריך לסייג את העובדה ביחס למס של ה-25%, במקרים מסוימים כשהחברה היא חברה נסחרת, אז ישנו, יכול להיות מרכיב מסוים שהוא עדיין יחויב במס השולי, ורק מה שמעבר למחיר ההקצאה יחויב במס של 25%. אם אנחנו הולכים למסלול שהוא ללא נאמן אבל עדיין בסעיף 102, אנחנו בעצם יכולים לקבל את ההוצאה אבל העובד משלם על זה מס שולי רגיל, אבל עדיין אירוע המס נדחה למועד המכירה של המניה. בהרבה מאוד מקרים אנחנו גם רואים הקצאה של אופציות או מכשירים עונאיים לאו דווקא לעובדים אלא גם לנותני שירותים, ומה שמטפל בתהליך הזה זה בעצם סעיף 3ט בפקודת מס הכנסה, שכעיקרון קובע שאם זה עובד אז הוא משלם עליו מס שולי, ואם זה ספק אז בהתאם לשיעור המס שחל על הספק. צריך לראות שאם אנחנו מדברים על ספקים, אז יש פה גם היבט של מע"מ. אם הספק מוציא לנו חשבונית, צריך לראות איך ומי משלם את המע"מ בגין התהליך הזה. אבל סעיף 102 ביחס לעובדים זה סעיף שכמובן אנחנו נעשה בו שימוש שאנחנו רוצים להטיב עם העובדים. ואם אנחנו מדברים על ספקים, אז רק צריך להיות מודעים להוראות סעיף 3ט ולטפל גם בהיבטי מס הכנסה, ניכוי במקור ו מע"מ שהספק מעניק לנו את השירותים ומוציא לנו את החשבונית. כדי לסכם את העניין, אז בעצם אנחנו ראינו שיש מכשירים שונים שאנחנו יכולים להעניק לעובדים, אם זה אופציות, מניות, ESPP, RSUs. שימו לב שלפני ש... או כשאנחנו מדברים על חברה שיוצאת בהנפקה, אז צריכים לתת הודעה של 90 יום לפני ההקצאה. יש לזה גם את אותו היבט שמתייחס לאותו חלק שחייב במס שולי או במס רווחי הון. שימו לב שכאשר העובדים עושים רילוקיישן למדינות אחרות, אז גם לזה צריך להתייחס, כי אז גם מדינת ישראל רוצה את נתח המס שלה וגם מדינת המעבר. בהרבה מאוד מקרים אנחנו רואים ריפרייסינג שמבקשים לעשות לאופציות כאשר מחיר המניה יורד והאופציה נמצאת מחוץ לכסף ורוצים להוריד את מחיר המימוש, אז צריך לפנות למס הכנסה כדי לעשות את ההתאמה הזאת. כמובן שאם הולכים למסלול של נאמן צריך נאמן, וכמובן להתייחס להיבטי המס האמריקאים והדרישות בהתאם לדין האמריקאי, ולראות איך זה משתלב בעצם עם הדין הישראלי. אז כמובן שאנחנו מאוד נשמח אם ניר ינפיק אתכם ואנחנו נוכל לעזור בבתי המס, אם זה בכניסה להטבות של המפעל המועדף ואם זה באופציות לעובדים או בכל בעיית מס שאתם תתקלו בה. תודה רבה, בבקשה.
תודה, יגאל, נקודות מאוד מאוד חשובות ב-high level, אז אני בטוח שאם מישהו יש לו שאלה יוכל לפנות ישירות אליך או דרכנו. אם אפשר תפסיק את השיתוף של המצגת ונעבור לאורחים האחרונים שלנו. יגאל, תעצור בבקשה את השיתוף. תודה, יופי. אני רוצה להציג את עברי ורבין ודפנה גולדן. עברי ורבין שותף ומוביל תחום ה-ESG בפנקנר ובארץ בכלל, יושב ראש משותף של ה-ESG ברשת הבינלאומית של גרהם תורנטון. עברי מסייע לחברות ציבוריות רבות בנאסדק, בנקים, חברות ביטוח וחברות רבות אחרות בכתיבת דוחות ESG או בביקורת על הדוחות, ואיתו תצטרף להרצאה משותפת דפנה גולדן, שתיתן את המבט שלה לא פעם כלקוחה של עברי. דפנה היא מאנשי קשר המשקיעים המנוסים בישראל עם למעלה משנות, מ-20 שנות ניסיון בחברות מובילות שכולנו שמענו עליהן, כמו נייס, בנק לאומי, סאפיאנס, ואלס סמי קונדקטור. שם הייתה אמונה על השיח עם השוק ההון ודירוג האשראי בנושא ה-ESG. היום דפנה מייעצת ומלווה חברות בנושא קשרי משקיעים ותקשורת מול שוק ההון. עברי. יאללה. אין לנו שלך. הרבה זמן והמלאכה מרובה, אז תודה רבה על ההקדמה. שומעים ורואים? רק שמישהו יגיד לי, אני לא אדבר לעצמי. תודה, כן, שומעים מעולה. מעולה. אז באמת ESG, קיימות, אחריות תאגידית, זה אחד הדברים הכי מעניינים שקרו בעולם הניהול, בעולם שוק ההון בשנים האחרונות. אנחנו לא ניתן את כל העולם בעשר דקות, אבל כמה קווים בכל אופן. אחריות תאגידית, בגדול תפיסה ניהולית שאומרת, הארגון לוקח בחשבון את הסטייק הולדרס השונים, ולא רק את בעלי המניות, את העובדים, את הספקים, את הסביבה, את הקהילה וכדומה, והכל מתפיסה של ווין ווין שתכף נדבר עליה. ESG זה בסך הכל ראשי תיבות של Environment, Social ו-Governance, שהתפתח ככה בשוקי ההון באמריקאים בעיקר. יש בתוך זה כ... 150 עד 200 KPI, בסביבה מגוון ביולוגי ופליטות פחמן ובתחום ה-S, התנאים של העובדים ו-Human Rights, וכמובן ב-G, הממשל תאגידי, על כל מה שמשתמע שאתם מכירים. אבל זה נושא מאוד מאוד רחב. עכשיו אמרתי win-win, אני אגיד במילה למה win-win. אחד, מסייע לגיוס און, פשוט כי יש טריליונים היום של AUM של Assets Under Management שמסתכלים על פרמטרים של ESG, ניהול סיכונים יותר נכון, כי אתה פחות תקבל תביעות, תלונות, בין אם ציבורי לבין אם משפטי, מוניטין, יש פה סיגנל, סיגנל לשוק של חברה איתנה, טובה, מסתכלת קדימה, יש גם את ההיבט הפנים ארגוני, פחות אולי רלוונטי כרגע, אבל שהיום עובדים צעירים אוהבים, לעבוד בחברות שיש להם ערך מוסף, ובתחום הסביבתי אתה גם חוסך אם אתה יודע לצרוך פחות חשמל, פחות דלק וכדומה. בתוך העולם הזה, ראשית הצירים, הייתי אומר, או המאורע המכונן שמתכלל את כל ה-KPI האלה, נקרא ESG Report, שזה בעצם Non-Financial Disclosure, זה דוח שיוצא על הנושאים הלא כספיים, על הנושאים האלה, אותם נושאים, פנים ארגוני, חוץ ארגוני, שרשרת הספקה אחראית, מעורבות בקהילה, ממשל תאגידי, אתיקה וכדומה. יש על זה תקנים, גם האמריקאים וגם אירופאים, איך לעשות את הדוחות האלה, ובעתיד הקרוב זה גם הולך להיכנס יותר ויותר לדוחות הכספיים. כמה דוגמאות של חברות נסדק ואחרות שאנחנו עשינו להם דוחות, אז גם הגדולות, אמדוקס וצ'ק פוינט כמובן, אבל גם יותר קטנות, וכאלה אפילו קיוריס לדוגמה, זה אפילו סטארט-אפ, עוד לא אינפיק, שבכיוונים האלה. אבל סאפיינס ווואלנס, ששמתי פה כדוגמה, אז יצא לי לעבוד על זה עם דפנה כלקוחה, היא מיד תדבר איתכם. עכשיו, מה בעצם דוחף את השוק הזה קדימה, ואני מלווה אותו 20 שנה, הוא נדחף קדימה מהר מאוד ב-3-4 שנים האחרונות. אחד, כמובן רגולציה, זה באמת... אירוע מאוד משמעותי, במיוחד באירופה. משקיעים שואלים יותר ויותר שאלות, מבחינתם זה עוד אינדיקציה לחברת תקינה, לניהול תקין.
לקוחות, יותר ויותר לקוחות, בעיקר כמובן בינלאומיים, אבל לא רק, יש להם דרישות. אם אני היום חברה ישראלית ואני מוכר באירופה, בטסקו, במרקס אנד ספנסר, הם שואלים אותי הרבה דברים, מתנאי העובדים ועד איכות הסביבה. ואם אני חברת נדלן ישראלית או אחרת שרוצה להזכיר לגוגל או לפייסבוק, אני צריך לבנות בבנייה ירוקה. אז הלקוחות גם משפיעים כמובן. ונושא של מימון, הבנקים היום גם פה וגם בארצות הברית ובאירופה, כשהם נותנים אשראי בסכומים גבוהים לפרויקטים עם השפעה, הם דורשים סימנים בנושא של ה-ESG. אני באמת לא אכנס כי אנחנו בלי זמן, אבל אנחנו מכירים ומלווים עשרות רבות של מסגרות רגולטוריות, גם בארצות הברית וגם באירופה, יודעים להכין את הארגונים לעולמות האלה. כמובן שגם ה-ICC לא נשאר יתום, ובעיקר בנושא של שינוי אקלים, אנחנו רואים בשנתיים שלוש האחרונות יותר ויותר בקשות, זה משהו שמאפיין את הדמוקרטים. אני אומר בכנות, אם טראמפ יזכה, יש מצב שחלק מזה לא יהיה on hold, אבל הקצב גידול של הרגולציות האלה קצת ייעצר. זה מאוד מאפיין את הממשלים הדמוקרטיים. הרגולציה באירופה שנקראת CSRD, שהיא ממש ממש מהפכה, היא הרבה יותר רובסטית ממה שקורה בארצות הברית, מכניסה עוד כ-10,000 חברות בשנה הבאה שחלקם אמריקאי, מה שנקרא non-EU entities, כי ה-50,000 האירופאיות כבר ברגולציה הזאת, וכל שנה ייכנסו עוד ועוד חברות, וכדאי לעקוב עם היועצים המשפטיים ואיתנו, מתי אתם, מה שנקרא, תחת הרגולציה הזאת. גם הנסדק עצמו, כשאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים מחקר של הנסדק, רוב החברות היום בנסדק כבר נותנות גילויים בנושאים האלה, בעיקר בנושאים של שוחד ושחיתות ואתיקה, אבל לא רק. יש לי יותר ויותר הסתכלות הרמת מסך גם לשרשרת ההספקה, שרשרת הערך. בהחלט, ב-S&P 500, אגב, בחברות הגדולות זה 90 ומשהו אחוז, כבר יש להם דוחות. בנסדק זה, כמו שאתם רואים, בעולם ה-70 אחוז. יש דרישות גם לעולם של diversity and inclusion, שמאוד מאפיינות את השוק האמריקאי. ההבנה שרגולציה צריכה לכוון חברות למגוון, מהבורד ועד העובדים, וגם בשרשרת ההספקה ושמירה על זכויות אדם וכדומה, גברים, נשים, להטאבים, אפרו-אמריקאים, היספנים, זה הכל דברים שצריכים להתחיל למדוד אותם ולדווח עליהם. וכמובן העניין של בחינת נושאים מהותיים. כשאני מסתכל על, כמו שאמרתי, יותר ויותר משקיעים, מסתכלים כל שנה ושואלים שאלות בתחומים האלה, ואנחנו הרבה פעמים עוזרים לארגונים, או במניעה לתת את הגילוי כדי שלא יצטרכו לשאל שאלות, או אחרי שקיבלת שאלון מהאנליסטים, שתכף אני אגיד על זה מילה, איך לשפר את הפרפורמנס ואת הציון. יש עשרות גופים שעושים אנליזה ב-ESG, מהמוכרים שאתם, גדולים שאתם מכירים, כמו Moody's, S&P, Bloomberg, ועד גופים שמתמחים ספציפית בעולם הזה של ESG, הם נותנים ציונים, או בשיתוף פעולה עם החברה, או בלי שיתוף פעולה עם החברה, ומוכרים את המידע הזה למשקיעים. ורק העובדה שיש כל כך הרבה גופי אנליזה של ESG, מראה לנו כמה הנושא הזה נהיה יותר ויותר פופולרי, כי אצלהם זה ממש הביזנס. ויש גם התמחויות בנושא נדלן, ובנושאים אחרים. אז אם אני שואל ככה בקצרה, מה הצעדים הבאים, אז הייתי אומר, קודם כל לעשות איזשהו סקר פערים קצר, להגיד איפה אני עומד ביחס לבנצ'מרק, איפה אני עומד ביחס לבסט פרקטיס, ואיפה אני עומד ביחס לרגולציה שאמורה להגיע, או שכבר הגיעה. הרבה פעמים חברות, אגב, לא מכירות שיש עליהם ציונים. אגב, תח סוגריים, גם בישראל, יש בבורסה בתל אביב שלנו הקטנה, חברות דירוג של ESG, שנותנות ציונים, והרבה חברות שאני פוגש אותן, נכון, זה בעיקר ה-125 או 35, לא יודעות שיש להם ציון אפילו. השלב הבא זה להבין איפה יש לך ציונים, איזה חברות דירוג הן רלוונטיות למשקיעים שלך, כי
כי אם אתה, בלומברג נגיד הוא אגרגטור של כמה זה, אז תמיד טוב להתחיל ממנו, אבל יש חברות שיותר אוהבות את ISS, ויש חברות שיותר אוהבות את Sustainalytics או את MSCI, וצריך להבין, כי אי אפשר להיות, לעבוד בשביל כולם כל הזמן, וברגע שאתה מבין איזה חברות מדרגות אותך, אתה יכול להתחיל לענות בתוכנית העבודה ואחר כך בדוחות לשאלות שהם שואלים. צריך כמובן בפנים ארגוני לראות שיש מישהו שהוא POC, שהוא מתחיל לתכלל את זה, שהוא מתחיל לאתגר את החברה במה נדרש ממנה, ובסוף תוכנית עבודה ולכתוב על זה דוח שנקרא Non-Financial Disclosure, על פי תקן מוכר, בשלב הבא גם אשורנס על הדוח הזה, גם את זה כבר התחלנו לעשות, ולכן בסופו של דבר זה באמת אחת התופעות הכי מרתקות, הכי מעניינות, גם מחברת הרבה מחלקות בחברה. זהו, ועכשיו אני שמח להעביר לדפנה, הקולגה שלי, לקוחה שלי לשעבר, שספר איך זה מנקודת המבט של הלקוח. דפנה, בבקשה. כן, רגע, אז אני רק מנסה לפתוח מצלמה, בינתיים לא מאפשרים לי, אז עד שיפתחו לי את המצלמה, אז אני... יראו אותי בינתיים. מה? יראו אותך, נהדר. אז כמו שעברי אמר, יצא לנו לעבוד ביחד, בעבר בכמה חברות כשהייתי בכובע של אין-האוס, ספציפית זה היה בסאפיאנס ובוולנס, ולמעשה אני פה לספר על הכובע, רואים יותר ויותר את אנשי היער, למעשה כמתכללים, אם עברי דיבר על מתכללים, הנה אני, בעולמות בעצם של ה-ESG, ה-IR בכלל הוא תפקיד הרי שהוא ייחודי, בהקשר שהוא רואה בעצם, יש לו ראייה מערכתית כללית על החברות. אם נסתכל בעצם, ניר סיפר שהייתי בוא נגיד כמה חברות מוכרות יותר ומוכרות פחות, אז למעשה בעצם בכל החברות שרואים פה את הלוגוים שלהם, אם זה נייס, לאומי, שהיא לא נסחרת בחול, אבל גם יש שם מאוד חזק על הנושא של ESG, סאפיאנס ווולנס, כל החברות האלה בעצם הייתה נגיעה ל-ESG, בוולנס וסאפיאנס ממש ברמה של תכלול של דוח שלם, בוולנס אפילו עשיתי כמה דוחות, וזה לא סתם במקרה, זה למעשה כי זה הולך ותופס חשיבות יותר ויותר גדולה, הנושא הזה. אז בואו נמשיך, יפה. עכשיו פה חדי העין, שהסתכלו על האייקונים בצד שמאל, אז לא התבלבלתי ולא שמתי את זה בתור SEG בטעות. ראשי התיבות זה Environmental, Social ו-Governance, אבל אם נלך ונסתכל ככה, נחלק את זה לכמה פרקים, שאני יכולה להתייחס אליהם מבחינת הזמן שאני, מה שנקרא בשטח, אז זה התחיל בהתחלה, זה היה יותר עד איפשהו באזור 2006 ככה, הפוקוס היה בעיקר על הנושא של סושל, אז זאת אומרת שהיו דוחות שהיו מתרכזים בכמה מתנדבים, כמה נותנים תרומות ודברים כאלה והיבטים של HR, ולאט לאט עם השנים זה הלך ובעצם התעצם גם הכיוון של ה-environmental וגם ה-governance. אז רואים את זה גם בהיבט, רגע, תחזור טיפה אחורה, יש לי עוד משהו קטן להגיד, תודה. רואים את זה גם בהיבטים של הכספים שמושקעים, גם במספר החברות בעצם, שהיו מפוקסות או משקיעות כספים בנושא של ESG, וגם רואים, עברי דיבר קצת על נושא של רגולציה, רואים יותר ויותר רגולציות ודרישות בעצם לגילויים, ובנוסף גם ראינו בעיקר במהלך השנה האחרונה בארצות הברית הרבה יותר בעצם עין גם רגולטורית של מה שנקרא לא לעשות green washing, אלא ממש באמת רוצים לראות כשגוף אומר שהוא משקיע על בסיס של ESG, שזו באמת הכוונה. אנחנו יכולים לעבור הלאה. עברי דיבר גם על הנושא של אנליסטים. אז יש, כשמדברים שוב בעולם, גם אם אני לוקחת את זה רגע לזווית של ה-IR, יש כל מיני סוגי אנליסטים, אחד זה חברות הדירוג של ESG, שזה הדוגמאות של השמות שעברי הראה לוגויים, ויש הרבה בשקף שלו. אם אנחנו מסתכלים בעולמות של ה-IR, אז זה הולך לעוד סוגי אנליסטים, בואו נגיד. אחד זה מה שנקרא sell-side analysts, אלה שכמו לדוגמה יש למעלה מתוך איזשהו דוח של אופנהיימר שמכסה איזה מתוך דוח של חברה, ורואים גם שהם מתייחסים והם בעצם שואבים, הם נותנים למטה מין מדדים
של ESG, ציונים של ESG שמושתתים על אנליסטים של חברות דירוג, שזה יכול להיות S&P, Fitch, Moody's. אם נסתכל גם מה שיש בעצם התמונה שם, תמונת מסך בחלק התחתון, מראה לדוגמה ציונים של פאלו אלטו, נכנסים ל-Yahoo Finance, יש כפתור שנקרא Sustainability, וזה גם משהו שכל הזמן מתעדכן מבחינת התצוגה, זה היה פעם הרבה יותר, בוא נגיד, מצומצם, והם הולכים ומרחיבים, אז זאת אומרת זה גם מה שנקרא לקהל הרחב, זה הולך ונהיה משהו יותר ויותר משמעותי. מבחינת חברות, אם אני יכולה לתת עצות, אז אחד זה לעשות, ברגע שמתחילים לעשות דיווח, שוב, אין חובה, אבל אני כן מציעה לעשות את זה על בסיס שנתי, ואם אין הרבה מה לחדש, אפשר לעשות גם סוג של דוח עדכון, אבל כן חשוב לשמור על על הרצף. אפשר להתקדם. אוקיי. אז זהו, אם אנחנו ככה לקראת סגירה, אז בעצם עברי אמר ובצדק שרואים גם את החשיבות, גם מבחינת שוק ההון, אבל גם מבחינת עובדים, בעיקר צעירים, גם מבחינת לקוחות, נתקלתי לא פעם במקרים של לקוחות, שבמסגרת מכרזים או בדיקות לפני שהם לקוחות פוטנציאליים, כן? וגם ספקים באים ובעצם מבקשים מידע ורוצים לראות שיש דוח ESG, אני מציעה גם דברים שאני עשיתי בחברות שעבדתי בהם, זה בעצם לעשות סוג של חיבור, ובעצם הגוף או הבן אדם שאליו מפנים ממש על גבי הדוח עצמו וגם באתר של החברה, סליחה, באתר של החברה, זה יכול להיות למישהו מה-quality, מה-operations, זאת אומרת מישהו גם שהוא לא בעולמות של ה-IR, אלא תכלס בביזנס, ואנשים יכולים לפנות ופונים. זה מניסיון. אחר כך אם אני אלך ככה קצת ולהסתכל מהכובע של ה-IR, אז קודם כל, אז קודם כל צריך לזהות את ה-stakeholders, כש-stakeholders שוב זה יכול להיות סוגים שונים של מחזיקי ערך, מן הסתם בעלי מניות, אבל גם כל שאר הטיפוסים שציינו, על האנליסטים דיברנו, והאנליסטים דרך אגב של ה... שממש מכסים ESG, ה-ESG analyst, מה שנקרא, בדרך כלל יש להם cycles שהם שנתיים, ומפה גם מה שדיברתי לגבי דוח שנתי. חשוב, אני יכולה להגיד, גם להטמיע ממש תהליכים, זאת אומרת, לא רק לעשות איזה משהו, איזה בוקלט יפה, שנדבר עליו, ממש להשקיע ולתת יעדים, וזה עובד. ברגע שיש יעדים ויש מישהו שמנהל את זה ומתפעל את זה, זה עובד. זהו, אפשר להתחיל יותר בקטן ואז ללכת ולהגדיל את ההתייחסות, כי זה לא מאוד קל ישר לבוא עם full blown program. וכן, יש ספציפית, וכמו שאנשי ה-IR מטרגטים משקיעים ספציפיים, גם אפשר לטרגט כשהחברה מרגישה מספיק מוכנה ובשלה, משקיעים ספציפיים שמשקיעים מבחינת היבטי ESG. עוד דבר שמאוד חשוב וגם מאוד עזר, כי מן הסתם, אז נגיד אם ניקח את אנשי ה-IR, ששוב, כמו שאמרתי, הרבה פעמים אלו שבתוך החברה מתכללים בעצם היום את כל התחום, מאוד חשוב גם לעבוד ולעזר בגורמים מבחוץ, מקצועיים, כמו לדוגמה, Good Vision, שעובדים גם חברות ישראליות, גם חברות זרות, זה קריטי כדי לעשות את הדוח כמו שצריך. זהו. תודה. אני ממש מתחבר למה שאמרת בסוף בהקשר של להתחיל בקטן, והרבה פעמים פשוט לדבר את השפה הנכונה, פשוט לעדכן את הוובסייט שלך עם המילים הנכונות, להכניס קצת policies, קצת sustainability, כדי שהאנליסט שמסתכל, הוא יבין שלפחות אתה מבין לאן אתה הולך, כמובן שלקבוע מדיניות ויעדים, ורק אחר כך אפשר לעשות את הדוח. אבל להתחיל ממשהו לפחות לשחק במגרש של הגדולים. אז דפנה, תודה רבה. תודה. כמובן, אנחנו נמשיך להיות בקשר עם מי שרוצה, וניר, כדור אצלך. אני אעשה סטופ שר. תודה, דפנה, תודה עברי. מילה אחת, קודם כל בתחום ה-LG, באמת מעודד חברים לפנות אלינו, לפנות לעברי, אם לא ברור עדיין איך מתחילים, זה קריטי. להתחיל לחשוב על זה, להתחיל לראות איך מתכוונים שם, כי שזה יהיה חובה בעוד חצי שנה, בעוד שנה, לחלקכם זה יהיה מאתגר מדי. אנחנו בסיומו של הוובינר, אני שוב קודם כל רוצה להודות לכולם על ההשתתפות,
אני מצטרף לאיחולים ולתפילה של כולנו להחזרת החטופים. כמו שציינתי בתחילת הוובינר, המצגות, כל המצגות יועלו בהקדם לאתר שלנו, שהן יהיו זמינות. אנחנו מקדמים ונשמח לכל שאלות וכל פגישות בהמשך, כדי איך אפשר לעזור ולייעץ לכולנו. שיהיה המשך אחר הצהריים נעים, ותודה לכולם. תודה.